כל בני אדם בסוג אחד ובמין אחד, כל בני אדם בעולם, בעלי רגליים, ידיים, אף, נעיריים, עיניים, שכל. בכל זאת לא ימצאו שני אנשים בשוויון מוחלט. וכל איש הוא יחידי בין האישים. אין כישרון שכלו דומה לשל חברו, ואין מידות נפשו דומות לשל חברו, ותולדה מחויבת מזה, יוצא מזה, שיש לפעמים יתרון איש על משנהו בערכים מופרזים, בשכל ובמידות, עד שנדמה שאין שניהם אחד במין וסוג, עד כדי כך שנדמה לנו שזה שני סוגים בכלל. ההבדל במידות הנפש לכאורה אינו עניין וקשר למידת חוכמתם של האישים הנבדלים, ומידות מושחתות לא יגרעו חוכמת בעליהם, ככה לכאורה. והחזון איש מסביר כי לחוכמה צריך כישרון חוכמה, שכל טוב ולב מבין. ומה ההפסד לקניין החוכמה אם הוא איש אכזרי נטול מידת הרחמים? מה זה קשור? יש לו כישרון חזק, איי-קיו הוא גבוה, אז הוא יכול להיות חכם גם אם הוא איש אכזרי לכאורה, או אם הוא גבר רוח ורודף אחר כבוד, הוא שחצן, אז מה? זה לא קשור לחוכמתם של הבריות, ככה לכאורה. אבל אין הדבר כן באמת, אומר החזון איש. חד משמעית קובע החזון איש, כי חדל אצילות הנפש ונועם המידות, הוא חדל בקניין החוכמה הנטועה רגשות נעימות ביסוד החוכמה. מה זה חוכמה? זאת אומרת, IQ גבוה זה עדיין לא אומר חכם. אדם שהוא בעל מידות מושחתות, בדרך כלל יש איזושהי שליטה לשחיתות המידות שלו על ההבנה שלו בכל העניינים האהובים בעולם. יש לו נטייה תמיד להכריע כמו המידות המושחתות שלו בכל מיני עניינים, בעניינים הנוגעים בין אדם לחברו, או לתרגם פסיכולוגית איזה מעשה של איש פלוני, הוא הופך להיות איש שלא יודע לדון לחב זכות, בגלל שהוא מבין שבן אדם במקרה כזה וכזה, בגלל המידות המושחתות שלו, הוא מבין שכך הוא צריך לעשות. קשה לסמוך עליו בניתוחים פסיכולוגיים, קשה לסמוך עליו בהכרעות או בהצעות מה לעשות הלאה במקרה כזה או אחר. כי החוכמה ביסודה נטועה הרגשות נעימות, וככל שההרגשות של האדם הם יותר נעימות, וזה בא בגלל המידות המתוקנות שלו, אז הוא יותר מכוון לאמת. הוא יכול להכריע, לייעץ בכל המקצועות, אם הוא פרופסור או משהו. בכל המקצועות, כן. אז יכול להיות פרופסור, אתה מדבר מושחתות? מה קטן על גדול? יכול להיות פרופסור עם מידות מושחתות. מי קטן על גדול? ואנחנו לא סומכים עליו ב-100%, גם במקצוע שלו. זאת אומרת, אם הוא היה מתוקן מידות, גם במקצוע שלו הוא היה יותר מגיע על האמת. לא משנה איזה מקצוע, מי קטן הגדול, יש איש מתעווה להטיב לזולתו. יש אנשים שאוהבים להטיב לזולת, יש אנשים, ראובן, יש אנשים שאוהבים להטיב לאחרים, לעשות טוב. היפגשו עם רעהו הוא לא לחדוות לב. כשהוא נפגש עם רעהו הוא מבסוט, למה? הוא יש לו הזדמנות לעשות טוב.
מקבלו בסבר פנים יפות, חרד אולי לא קלע על המטרה לפי רוח רעהו, אולי באמת לא קלעתי לפי מה שהוא רוצה, לא בדיוק נתתי לו את 100% להרגשה הטובה שלו, אולי דיבר דבר שלא כהוגן. כי אין כאב לב אצלו, אצל האיש המיוחד הזה, ככאב של פגיעה בכבוד חברו, וכואב לו מאוד אם חברו נפגע, או שחיסר מרעהו חסד. מצד שני, מעולם לא נפגע הוא מרעהו, הוא אף פעם לא נפגע מהאנשים, כי ליבו המלא אהבה תחסה על כל פשעים. הוא כל כך אוהב את הבריאות ורוצה להעניק להם, מה שיעשו לו הוא לא כועס, הוא לא זונה ולא כועס. ויותר מזה, הוא מוכן מראש לקבל באהבה נאמנה פצעים ונזיפות שיחלוק לו רעהו. הוא מלכתחילה כבר מוכן נפשית שאם הוא ייתן לי ככה וידבר ויפגע ויזלזל, הוא מוכן מראש לקבל באהבה את זה. למה? איך הוא מקבל באהבה בן אדם רע? ביודעו שאין רוב בני אדם אצילי המידות. הוא אומר מה לעשות, מסכן, הוא קצת יש לו בעיה במידות שלו. הוא מבין את האנשים. מה אפשר לטבוע מהם? מה אתה יכול לטבוע מהם? הוא כזה. אז מלא הוא מוכן מראש לקבל נזיפות שיחלוק לו. ובכל זאת, גם אם הוא יודע שאין בני אדם אצילי המידות, רוחש ליבו להם יקר וכבוד. זה לכאורה סתירה. למה אתה לא נפגע ממנו? בגלל שאתה מבין שהוא בן אדם עם מידות לא טובות. אז איך אתה אוהב אותו? בכל זאת, אין בליבו הרהורים רעים מעין זלזול בכבוד הבריות. סתירה. אומר החזון איש כי תפנוקי הנפש מפנקים את בעליהם להיות משמש למען הטוב המלא גם בשני הפכים בנושא אחד, ולהיות מאשים את עצמו על כל שעל על חסרון השלמות בסגולת המידות, הוא את עצמו אני לא בסדר ואני לא בסדר על כל שעל ושעל. מצד שני, להיות מזכה את אחיו זכות גמורה ומוחלטת אף אם כעבות העגלה חטאיו. אם כן, האיש הזה המיוחד במינו, יקיר הנפש דנן, אז מה זה נובע? אינו דורש מנפשו התאפקות יתרה וחגירת שארית כוח נגד הרגזנות הטבעית ונגד כאב של הלבנת פנים. הוא לא צריך להתאמץ בכלל, כי נפשו כבר מלוטשת ומצוחצחת שאינה מקבלת קטנים, והוא סובע שמחות וגיל בנעימות נצח. איך מגיעים לרמה הזאת? פשוט מאוד. שימו לב, בדרך כלל בשביל להגיע לרמה הזאת, האדם שמגיע לרמה שדיברנו עליה קודם, כאשר זכה שכל האדם לראות אמיתת מציאותו יתברך, מיד נכנס בו שמחת גיל אין קץ ונשמתו נעימה עליו. האדם שהגיע לרמה הזאת של תענוגי בשרים חמקו עברו, נפשו העדינה מתעטפת בקדושה וכאילו פרשה מגוף העכור, בדרך כלל פגיעות, עניינים כאלה, נזיפות שיחלוק לו רעהו, בדרך כלל הדברים הפוגעים האלה, זה אדם שלא יודע בדיוק מהו סוד החיים האמיתי, לא יודע בשביל מה הוא כאן בעולם הזה. הוא מבין חומר, מבין מה שהוא רואה, כיוון שהוא לא מבין את סוד החיים, אז מבחינת החומר אם זה עשה לי ככה ודיבר נגדי, יכול להיות שאני לא בחר רשות הממשלה. אם זה ככה זלזל בי, יכול להיות שאשתי עכשיו תעשה לי בעיות ואז יש לי הפסדים חומריים.
יכול להיות שלא יקבלו אותי לעבודה, ואז יהיה לי בעיות בפרנסה. אבל אדם שהוא כבר למעלה מזה, והוא יודע בדיוק מהו סוד החיים, אז אין לו בעיה, הלבין, לא הלבין. כיוון שהוא יודע מהו סוד החיים, הוא צריך לצאת מן העולם הזה בטוב מוחלט. טוב מוחלט זה לעשות טוב לבריות, ולהגיע לרמות הכי גבוהות האישיות. אז מכיר, גם אם זה סתירה, נפשו המלוטשת כבר, העדינה, לא מקבלת כתמים. אתה יכול לפגוע, הוא מוכן מראש לקבל פצעים ונזיפות שיחלוק לו ביום. ואז הוא סובע שמחות וגיל בנעימות נצח. אז למעשה הדבר הזה, יש איש מתאווה להטיב לזולתו, זה למעשה פרס, סעיף י' א', שהוא ההמשך הישיר לסעיף ת'. י' ב', קו דק מסתרע בין החוכמה לשכלות. שכלות, אתם יודעים מה זה שכל, טוב שוב. ואותו קו שמפריד בין החוכמה לשכלות, לא ייתן לאדם להיכנס להיכל החוכמה. והאדם צריך להיות חכם? מהשכל? האדם, כל האדם צריך להיות חכם. ואם יש לו שכלות מצד אחד וחוכמה מצד שני, רק הקו הזה מפריד בין החוכמה לשכלות ולא נותן לו לעבור להיכלי החוכמה, הוא צריך לדעת באיזה כלים הוא פורץ את החומה הדקה הזאת על מנת להיכנס להיכלי החוכמה. אחרת הוא נשאר נמוך ושלילי. אומר החזון איש, מה עם כלי העבודה? לפרוץ את הקו הזה המפריד בין החוכמה לשכלות, אין העדינות ועליזת הנשמה, שמחה. אך אין העדינות ועליזת הנשמה מוחקת את קו החוצץ כליל. זה לא עושה חור קטן, זה מוחק את קו החוצץ כליל. זאת אומרת, ההסתכלות של העין העדינה, זאת אומרת, בהמשך למה שדיברנו קודם, העדין הזה, יקיר הנפש דנן, זה שהגיע לרמות שאמרנו בסעיף י"א, הוא אדם עדין. ועליזת הנשמה, אם יש לו שמחה, זה מוחק את קו החוצץ כליל ומסילות החוכמה לפניו למישור. למישור. זאת אומרת, שמחה, צריך שמחה, אבל שמחה שהחזון איש מגדיר כאן, עליזת הנשמה, צריך להבין מהי. שהרי אנחנו רואים מדי פעם בפעם אנשים שנראים לנו שמחים, ובכל זאת הם לא כל כך חכמים ולא באים אליהם להתייעצות, והם לא מכריעים בשאלות העומדות ברומו של עולם, בשאלות שנובעות לחיי הדור כולו, למרות שהם נראים לנו שמחים כל הזמן, רוקדים ברחובות, עולים על כל מיני GMC'ים בדיזינגוף ושרים, בכל זאת לא מתייעצים איתם. כי מדומה שאולי להפך, אגיד זה אני, הוא שמח בסדר, אבל צריך להבין, אם כן, מה זה עליזת הנשמה. אז כפי שבארנו, יש במתמטיקה אחד ויש מינוס אחד. מינוס אחד ועוד אחד שווה אפס במתמטיקה. יוצא שכיוון שבשביל לענות מה שאצלנו מוגדר ענות העולם הזה, אנחנו חייבים להיות במינוס קודם הענה, כי אדם שבע לא יענה, אדם רווה לא יענה מאיזה קרלסברג או איינקן, הוא חייב להיות בהרגשה של חיסרון על מנת שהוא יענה מהסטייק, נכון? בכל תאוות העולם הזה, בכל מה שמוגדר אצלנו הנאות העולם הזה, חייב שתקדם לו להרגשת ההנאה,
חייב שתקדם הרגשת החיסרון. יוצא שבשביל להנות מה שמוגדר אצלנו הנאות העולם הזה, אנחנו חייבים להיות קודם במינוס. אז אם אנחנו במינוס אחד ואנחנו משלימים את המינוס הזה באחד, אנחנו יכולים להגיע לאפס. שערי, אם אנחנו כבר לא במינוס, אין לנו אפשרות לענות. רק אם אנחנו במינוס. אם כן, אנחנו יכולים להגיע בהנאות העולם הזה, לפי מה שאנחנו מגדירים הנאות העולם הזה, יכולים להגיע מקסימום לאפס. כיוון שהחוק העולמי אומר שאי אפשר לענות מהנאות העולם הזה לפני שיהיה הרגשת חיסרון, אתה חייב להיות במינוס. אז אם כן, מקסימום אפשר להגיע בהנאות העולם הזה לאפס. ואפס זה לא משהו מי יודע מה. אפס, סך הכל זה אפס. אז אמרתי לכם פעם, ולוואי שהאדם שמרגיש את עצמו נהנה בעולם הזה יגיע לאפס. כמעט שאין אדם שיכול להגיע לאפס. לא שייך להגיע לאפס. למה? כי תמיד הרגשת החיסרון גבוהה מהמילוי שלה. ואז אמרתי לכם, סיפרתי לכם את הסיפור הארוך על ההוא מרויאל גארדן, אתם זוכרים? אתה זוכר? אני אספר עוד פעם. היה אחד בן אדם לא כל כך דתי, אבל הוא היה גר בני ברק, כל השכנים שלו זה חרדים. אז הוא היה הולך לאירועים של השכנים והחברים, וזה בני ברק, הוא היה מסגר. והוא היה מסגר ישר, והיו מזמינים אותו. אז איפה היה האירועים שלו? גרנד הול, 16 דולר, מנה, או אחרי מחלוס, שזה 17 וחצי במקרה הטוב, או כל מיני פנינות חן וכל מיני כאלה, אוכל, כל אירוע זה התחינה מלפני 3 ימים וכל מיני כאלה. ופעם הוא קיבל הזמנה מאיזה חבר רחוק מעיר אחרת, מזמין אותו לאירוע שלו ברויאל גארדן. זה היה העולם שאנחנו דיגמנו. והוא לא ידע בדיוק מה זה, אף פעם לא היה בעולם הזה. ואתם יודעים, החרדים, במיוחד אליהם הפאות עבות, הם יודעים יותר מהחילונים מה הולך בעולם. הם יש להם סקרנות כזאת. אז הוא נכנס לזה שכן חרדי שלו, שאל אותו, תגיד לי, אתה יודע מה זה רויאל גארדן? אבל לא רויאל גארדן? בוס? רויאל גארדן? רויאל גארדן 60 דולר מנה. מה זה 60 דולר מנה? זה פי 3 ממה? רויאל גארדן? רויאל גארדן 22 סוגי בשרים. 6 סוגי דגים. כיד המלך. מה אתה מדבר? הוא התרגש קצת. וביום של האירוע ברויאל גארדן, הוא היה בעבודה, יצא לעבודה, הוא בפרנסתו, הוא עובד קשה, מסגר. אז אמרתי לכם אז, שבדרך כלל אם אשתו לא שולחת אותו סנדוויץ', אז הוא הולך לסופר הקרוב לעבודה, קונה כיכר לחם שלם של אנג'ל, לא פרוס, חותך את הקצה, מוציא את הלבן של הלחם, ממלא נקניקיות, אוכל את כל הכיכר סנדוויץ', מברך ברכת המזון ודרבנן. לא סבא. מהאיבוד אנרגיה, שבא בעבודה קשה, כיכר שלם סנדוויץ', לא סבא. באותו יום של האירוע, הוא מתכנן מה יהיה בערב, מה יאכל לחם עם נקניקיות. קנה חסיק כיכר. איפה חסר לו עוד כיכר שלם לשבוע, עוד אחד. אבל מה לא עושים בשביל להנות פיקס מכל האירוע הזה? רויאל גארדן 300 שקל מנה. קיצור, הגיע לשעה ככה מדרי, שעה 3-4, הוא כבר כמעט לא רואה בעיניים מהרעב.
אבל אין ברירה, עוד מעט האירוע בשמונה וחצי. הוא מצמצם ומצמצם. מצמצם ומצמצם, אבל הוא צריך לחיות. אכל, אז אם שאתה כוס קפה עם חמש כפיות סוכר, למה להחזיר את האנרגיה? שהוא איבד מהלך העבודה? טוב, הוא גומר מוקדם את העבודה באותו יום, שעה חמש הוא מתקשר בדרך מהפלאפון, מהטנדר, מתקשר לאשתו, אומר לה, אשתי יקרה, יש לנו 3.5 שעות מרגע זה לאירוע, לתחילת האירוע. תכניסי לך למוח, רויאל גרדן, תתחילי להתארגן. לא, שתתארגן, שתתלבש, הוא לא מעניין אותה שהיא לא תאכל, העיקר שלא יאחר. העיקר שלא יאחר, הוא רוצה מההתחלה, אם כבר יש לו אירוע כזה. דואג לעצמו עכשיו. דואג לעצמו. היא אישה טובה, כמובן, אומרת לו, אין בעיה, 8:30, אני מאורגנת. קיצור, הוא הגיע 5:30 הביתה, 7 דקות ומחוץ למקלחת עם חליפת עורך דין. אומר לה, אשתי, נו. אומרת לה, אתה מה, אתה ממהר כל כך ברדיה. יש לנו זמן, כולה עכשיו 5:45. יש לנו עוד שעתיים ורבע יש לי להתארגן. קיצור, היא מתארגנת ומתארגנת ומתארגנת, ברוך השם, שעה 8:00, אמרה לו, עמדה מולו, הכל פיקס. מה הבעיה? יש לה פרצוף של ינשוף. לאישה הזאת, לאשתו. מה זה פרצוף של ינשוף? הסנטר צער והראש רחב. זה לא יפה. זה לא יפה כל כך, זה לא מרשים. אז מה עושים? יש פודרות, מקאפ, ששמים על הפנים, צריך זה אומנות. זה אומנות איך לעשות את זה. כשצר מלמטה ורחב למעלה, שמים את הצבע היותר כהה למטה. אתה מבין? כדי שזה ייתן תחושה של רחב כזה. סדרת הכל, סדרת המקאפ במראה, כל פיקס שמונה עומדת מולו. אבל מה המהירות שהיא רוצה לקיים את רצון בעלה, היא נגעה באיזה קיר, נחק לה המקאפ. רחם השם, אין ברירה, בכל זאת מאחרים. היא צריכה מן דלחין ודלחין לעשות את הפודרה מחדש. אז הוא הפסיד הרוחה בטח ראשונה או משהו? לא, הוא הגיע בין הראשונים, הוא רק לא יודע. קיצור, הוא אומר לי אשתו, אחרי שברוך השם ב8:30 מתחיל האירוע, הם רק יוצאים מהבית. הוא אומר לה, אנחנו נוסעים עם הקורולה שלך ואני נוהג, את תשבי על ידי. מדרי הוא פחד אולי תקבל איזה שריטה מההגה והפודרה ואתה בזו עשה רוורס. בדרך נסע אחריו איזה אוטו, הוא היה פותח את החלון לקורולה, פותח את החלון, מוחץ על הכפתור, מוציא את הראש, יש מזגן, מוציא את הראש, מכניס, מרים את החלון. כל כמה מטרים, פותח את החלון, מוציא את הראש, מחזיר, מרים את החלון, שלא יבזבז את המזגן. אשתו שואלת אותו, מה זה הנהיגה הזאת? כל כמה דקות אתה מוציא את הראש החוצה. אתה מבהיל אותי. אבל לא, אל תיבה לי. אני אסביר לך. הדתי, השכן שלנו, הוא אמר, יש 22 סוגי בשרים. ואני לא גוי גמור, אני שומע שורים. שמעתי ברמבה שצריך לאכול, כן, מנקל אל הכבד. אם נגיד מגישים לו בשר עוף ובשר צון, אוכל את העוף, אחר כך את הצון. קל, אחר כך כבד. ואחר כך את הבקר. ולפני זה קודם כל את הדגים. אז הוא אומר, אני חושב בדרך שאנחנו נוסעים, אני חושב שלא יצחקו עליי שאני לא יודע בדיוק איך לאכול. מה להזמין קודם? להזמין קודם את הכבד עוף? מה לפני מה? מה לפני מה? וכשאני נזכר בכבד עוף, את יודעת, אני חסר לי כקר לחם בגוף היום, אני מתמלא טילל. אני אמי, אני אמי.
אני מתמלא תלל, אז אני בשביל לא לחלך לך את האוטו פה, אז אני מוציא את התלל בחוץ. אמרו, האוטובוס של האורחים נסע אחריו. רואים שביל של נוזל, זה יוצא מהאוטו. אמרו לו, איזה מזגן יש לך? מזגן של אוטובוס. אמר לו, זה לא מהמזגן, זה מהטילה. כל הדרך. קיצור, הגיע בעד חול וגוע, הגיע ברוך השם לרויאל גארדן, עוצרים אותו שניים עם מדי שרד בכניסה, פותחים לו את הדלתות, ומבקשים ממנו בכל לשון של בקשה בשיא הנימוס לצאת מהרכב. הוא אומר, הלו, הרכב נצטרך לך, תצא בבקשה, אנחנו נדאג לך לכל, אתה לא צריך, אתה מוזמן, אתה עורך כבוד, אתה לא צריך לך לדאוג לחניות, תחכה רגע פה. מחנים לו את האוטו, מחזירים לו את המפתחות, מלווים אותו לשולחן. יש שלט גדול, שמור, יש שלט גדול, כל אחד שמוזמן היה כתוב השם שלו, יש מפה. הוא היה לו בשולחן מספר 26 המקום שלו. ואז הדיילים שם אומרים לו ימינה ואחר כך שמאלה, שולחן שני זה שולחן 26, קרוב למרכז האירוע. כן. במרכז, הוא בדרך שהם לוקעים ימינה, היה להם שם רויאל גארדן, יש מאפייה שעופים במקום, הוא רק הריח את ריח הניחוח של הלחם, מה זה כבר לא רואה בעיניים. הוא רעב, הבן אדם רעב. אתה יודע מה זה להריח את ריח הניחוח של החיטה? מזל שישתו קצת כבדה והוא היה קצת רזה, הצליחה להחזיק אותו שלא ייפול, איכשהו בעזרת המלווים מגיעים, מביאים אותו לשולחן. המלצר ניגש אליהם, מלצר אישי, שאומר להם, לשירותכם רבותיי. עכשיו הוא כבר רואה מטושטש מהרעב, הריח של החיסולה. אמר לו, אם אפשר איזה לחמניה ככה מגרדדה, אבל שתהיה ככה, אם אפשר איזה לחמניה עם קצת חומוס לנגב ככה בשביל לראות. טוב, ברויאל גארדן לא מביאים לחמניה אחת, הביאו לו סלסלה של 5 לחמניות, והביאו לו צלחת גדולה של חומוס עם זית שחור באמצע על עלי חסה. הוא נגב את הלחמניה הראשונה, בקושי מרגיש, בקושי סתם לו את השם, את החור בשם. אין ברירה, מצב קשה, פיקוח נפש דוחה רויאל גארדן. נגב עוד לחמניה, התחיל להרגיש שכמעט רואה בסדר, אבל על מנת לסגור את העניינים אכל גם את הלחמניה השלישית, ניקה את הצלחת חומוס, 3 לחמניות בפנים. המלצר אומר לו, לשירותך אדוני. הוא אומר לו, אחרי שאכל 3 לחמניות חמוד, הוא אומר לו, אם אפשר איזה בקבוק בירה קרלסברג, אבל מהבפנים של הפריג'דר, שיהיה קר, להחליק את הלחמניות. הוא צמא אחרי 3 לחמניות, שילוב אחד, גמר את הבירה. אחרי כמה דקות בא המלצר עם הצלחת עם המגע של הדגים. איפה אשתו באותו רגע? אשתו גם אוכלת, אבל היא כל היום בבית אוכלת, אין לה בעיה. איתו מה רגע, מה קורה? בא המלצר עם המגע של הדגים, אומר, יש לכם דגים עם רוטב חריף אדום ככה מלא שמן? אמר לו, יש חריף ויש לא חריף, מה שאתה רוצה תגיד. הוא מוריד לו את המגש, הוא רואה את האדום הזה, הדג הוורוד הזה, הוא רואה את הנסיכה שם טיילת לה שם בתוך השומן האדום. אמר לו, זה חריף? אומר לו, זה חריף. אומר, שים לי מה חריף הזה, אבל עם הרבה שמן, קצת גמבה, ותשים לי גם מזה נטעם קצת. אתה יודע מה, תשים גם מההוא איזה חתיכה ככה בשביל לטעום.
חבל להפסיס. הוא רק מרגיש את החריף של השמן, נגב את השתי לחמניות האחרונות בסלסילה. המלצר לשירותכם רבותיי, אומר לו, אפשר עוד איזה בקבוק קרלסברג? כבר להחליק את אוקיי. שותה בשלוק אחד את הבקבוק השני, אומר לי אשתו, קחי ימינה 30 סנטימטר, למה? גרפס אחד שלי, כל המקאפ שלך הלך. כשבא המלצר, אחר כך בא המלצר עם הסוגי בשרים, מזל שהוא היה רחוק ממנו מטר, הוא כבר לא יכול לראות אוכל. לא נגע בבשר. אבל מה היה החיסרון שלו? החיסרון שלו היה 22 סוגי בשרים. מה היה המילוי? לחמניה עם חומוס וקצת שמן דגים. זאת אומרת, הבן אדם הזה לא הגיע לאפס, הוא נשאר בהרגשת חיסרון. הוא הולך הביתה, הוא ילך הביתה ויזכר באולם כשהוא ירחם מחר בבוקר, אך דיון. זאת אומרת, אדם לא יכול להגיע בהנאות העולם הזה לאפס, לא יכול להגיע. אני יודע את זה על עצמי. זאת אומרת, על עצמי, אני יכול לעשות מנגל מפה על אמריקה, מפה על שמה. אדם בדרך כלל בענייני העולם הזה, אם הוא שקוע בענייני החומר, הוא תמיד במינוס. אדם שהוא תמיד במינוס, זה פגיעה ישירה בשמחה. אדם שמח, חייב שלא יהיה לו מינוס. כל שהוא במינוס גדול יותר, ככה זה פגם בשמחה שלו. איך אפשר לצאת מהמינוס? שתי אפשרויות: או לא להיכנס אליו, הוא לא יתעבות, או לנסות למלות. לנסות למלות, אתה אומר, זה לא כל כך שייך. לנסות למלות, אתה לא תצליח. לא להתעבות, זה כבר יש לזה סיכוי יותר גדול. תלוי בתעצומות הנפש של הבן אדם. אם הבן אדם מגיע להכרה בסוד החיים, אז הוא יכול להגיע. יש אפשרות כזאת, כמו ששמענו על גדולי ישראל, כמו החפץ חיים והחזון איש. אתה חולם על BMW, אבל אתה אומר, מספיק לסובארו, זה האפשרות שלי לסובארו. לא, אני פשוט לא חולם על BMW, לא חולם. אם היה לי BMW, הייתי לתורת BMW. לא חולם, קצת יותר נוח, קצת פחות נוח, זה לא בדיוק מה שיקבע את החיים. אבל זה לא שאתה לא מתאבא. לא, תלוי מה הגודל, מה החוזק של המתאבא הזה. אם החוזק של המתאבא הוא חזק, שזה, אתה יודע, בנפשו, מה שנקרא, בנפשו, אז הבן אדם גמור, הבן אדם לא יכול להיות שמח. זה טיפול. אבל אם הוא, אבל יהיה, אין חרג'ת, חרג'ת, אם יהיה בין, ולא יהיה בין, לא יהיה שום הרבה, מה קרה? לא קרה כלום. אז זאת אומרת, אז הוא לא נכנס לחיסרון. אין לו את התאווה החזקה שזה גורם לו לאיבוד שיווי משקל, או איבוד שפיות, ו... הוא כל הזמן מנסה לחפש לו את כל התצדקה שבעולם לטחון הרים זה בזה בשביל להשיג את הבן. קוראים לזה אופסטיה. אבל גם אם אתה לא מתאבב, אתה לא עושה משהו, על כל פנים, על כל פנים, מבחינה לוגית, זה השתי אפשרויות שיש. האפשרות הראשונה היא לא כל כך שייכת. אתה רוצה להיות יותר שמח, פשוט תתחיל לא כל כך להתאבות, תרד מהמינוסים. אז יהיה לך, ישאר לך מינוסים, פה מינוסים שם, אבל המינוסים לא יהיו כל כך גבוהים. אם כן, מה זה עליזת הנשמה? שהאדם הוא בלי חיסרון. זה כמעט מדרגה של ניתוק טוטלי מן החומר. מדרגה לפני מלאך. מדרגה אולי אחרי מלאך. אמרתי, שימו לב, אמרתי יותר מזה, האדם השמח באמת, אם ניפגש עם אדם כזה ששמח באמת, כמעט שלא נוכל לחשוד אותו שהוא באמת עצוב. למה? כי אדם ששמח באמת, הוא לא עושה שום פטנטים להראות לאנשים מסביב שהוא שמח. למה? כי אדם שהוא שמח ורואים שהוא שמח, אז הוא עשה מאמץ, הוא דאג שאנשים יראו אותו. זאת אומרת, יש לו הרגשת חיסרון
בזה שלא רואים אותו שמח. הוא זקוק, הוא זקוק לחסדיהם של הבריאות שיראו שהוא שמח. אין לך אדם לא שמח כמו, יותר מזה, הוא עצוב בגלל שהוא בחיסרון. ואם הוא באמת הגיע לרמה כזאת של עליזת הנשמה, אין לו שום עניין שאתה תראה שאני שמח. אין לי שום עניין, תראה לא תראה, אתה, זה לא חסר לי שאתה תראה שאני שמח. אבל זה בא בצורת רק אדם, רק אדם, רק אדם שיש לו עיניים מבחינות, הוא יוכל לראות את השמח האמיתי ולגלות שהוא שמח אמיתי. הוא יכול לגלות על פי תווי הפנים שלו שהוא באמת לא עצוב. ואז, אבל אתה לא תראה אצל השמח האמיתי כל מיני תנועות חיצוניות שמראות שהוא שמח. וכבר הערכנו בזה, על זה מדבר החזון איש. אך אין העדינות ועליזת הנשמה מוחקת את קו החוצץ כליל ומסילת החוכמה לפניו למישור. אבל האדם הנמשל לעיר פר אשר אסור בזיקי התאווה כיום מולדו, רדוף ממתקים, רעב תענוגים, רגזן תמידי מלא גאווה, גם אם חונן בכישרון החוכמה בתכונת נשמתו, ומנה אחת אפיים מוכן לו על שולחן התמונה, לא תמצא ידו לעשות חיל בלימודים. כי מידות מגונות עורלת לב ואותם המוח סוגרות דלתי החוכמה ונועלות שערי הבינה. יש השפעה ישירה של המידות לחוכמה. כי בסוד החוכמה נימים דקים, שרירים עדינים לא יראו מעין בשר, רק עין עדינה של לב עדין. החכם מכין לו צינורות בנפשו וליבו מהחוכמה האצולה, אשר זרם החוכמה זורם דרך צינורות אלו לליבו ונפשו, ולסגולת הזרם דרושה שמחה נפשית וחדוות רוח, שמעון לחוכמה ורעבון לבינה, וכל אלה יד הטובה של מידה הטובה הכינתם.